קוראים וצופים יקרים, אורחים נכבדים. בוקר טוב לכם מירושלים וברוכים הבאים לוועידת האנשים של המדינה של ידיעות אחרונות וויינט לשנת 2021. תודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו הבוקר בשידור חי. לפני שנה בלבד עמדנו פה על הבמה הזו. האולם בבנייני האומה היה מלא עד אפס מקום. אלא ששבוע בדיוק אחרי אותו יום פורסמה בידיעות אחרונות בתחתית עמוד 16 הידיעה הזו שמיד תראו. וירוס מסוכן שתוקף עשרות בני אדם בסין ומדאיג את ארגון הבריאות העולמי. לקח עוד שבועיים עד שהנגיף הסיני המדובר הגיע לכותרות הראשיות בפעם הראשונה, ומאז הוא שם כדי להישאר. כמה עברנו מאז? ליווינו את הישראלים הנצורים על ספינת הקורונה, את הבקשה להפסיק לטוס, את החולים הראשונים שהובחנו בארץ, ואת ממדי המגפה שהלכו ועלו. כשממשלת ישראל התלבטה אם להטיל סגר, בשער העיתון כבר פורסמו תמונות של בני משפחה ששומרים על ריחוק זה מזה, תמונות שנכנסו ללב של כולנו ונצרבו בתודעה הלאומית. בסוף חודש מרץ חשף אתר ויינט לראשונה את ההנחיה החדשה לציבור לעטות מסכות בכל יציאה מהבית. כן, כעת זה נראה כמו זיכרון רחוק, אבל חודשיים לתוך המגפה איש בממשלה עוד לא חשב לחייב את האזרחים לחסות את פניהם במרחב הציבורי. שר הבריאות העניק ראיון, ובו קרא באומץ להטיל סגר על בני ברק שהפכה למוקד התפרצות. ליווינו לאורך השנה את קורבנות המגפה הכלכלית, שנאבקו כדי להשאיר את הראש מעל המים, בעודם מביטים בעיניים קלות בשרי הממשלה ובראש הממשלה שעסקו בשיפור התנאים של עצמם. כשמניין הקורבנות חצה את קו האלף, ישראל עצרה לרגע אחד כלא מאמינה. מי תיאר לעצמו שבחלוף חודשים בודדים יוכפל המספר הזה ויגדל ויגדל. כשהחיסונים הגיעו ארצה, אור ראשון נראה בקצה המנהרה. ויינט חשף את הנתונים המעודדים שהגיעו מישראל אל העולם כולו, המעידים על ירידה בהדבקה. בהמשך פנו מנהלי בתי החולים הגדולים בישראל לציבור, דרך הכותרת הראשית של ידיעות אחרונות, וביקשו לכו להתחסן. אבל לא רק קורונה הייתה השנה. שלום היסטורי עם איחוד האמירויות ואחריו הסכמים עם בחריין ומרוקו נחתמו וריגשו כל ישראלי. כמה חודשים קודם לכן פרסם שגריר איחוד האמירויות בוושינגטון מאמר פורץ דרך בכותרת הראשית של העיתון שלנו. המאמר שצוטט בכל העולם התווה את מה שהפך בהמשך לליבת ההסכם. אם ישראל תוותר על הסיפוח, הוא כתב, היא תקבל נורמליזציה עם מדינות ערב. לאחר החתימה חשף נחום ברנע, בכיר העיתונאים בידיעות אחרונות וחתן פרס ישראל, את עסקת החמקנים בין ארצות הברית לאמירויות, עסקה שהוסתרה ממערכת הביטחון הישראלית. ראש הממשלה ומקורביו בתקשורת מיהרו לתקוף אותו ולתקוף אותנו, אבל ברנע לא מצמץ. החשיפה שלו התבררה כמדויקת עד האות האחרונה. בין הסגרים, הבחירות ומשפטו של ראש הממשלה, צפוי ידיעות אחרונות למצוא את עצמו בקרוב בנקודת מבחן חשובה. היא איננה פשוטה, אבל העיתון שלנו והעיתונאים המצוינים והערכיים שעובדים בו יעמדו גם במבחן הזה בכבוד. תודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו הבוקר באמצעות השידור החי בוויינט. מי ייתן ובוועידת האנשים של המדינה 2022 ניפגש שוב כאן, באולם המלא עד אפס מקום של בנייני האומה. תודה רבה.